וממוחו הקודח יוצאות המילים של דיאן, כל המילים המוטרפות האלה של דיאן. ג'ים מוריסון ריחף לו במיטה, אבל הוא שכח דבר אחד, שבאותו רגע הייתה הופעה בוויסקי אנד גוגו של הדורס. הוא פשוט לא הגיע, ושם עוד לא התחילה הופעה, ומהומה ופאניקה, מנזרק וקריגר רצים למלון של ג'ים מוריסון. אז לא היו טלפונים, או לא היו ניידים, סוחבים אותו ליטרלי לוויסקי אנד גוגו. ג'ים מוריסון עולה ושר בפעם הראשונה את המילים המטורפות של די אנד, והקהל בהלם מתסביך האדיפוס המטורלל שלו. רק איש אחד לא כל כך אהב את התסביך האדיפוס הזה, וזה מנהל הוויסקי אנד גוגו, שאמר להם שהם סוטים ושהם לעולם לא יופיעו יותר בוויסקי אנד גוגו. אבל טוויסט בעלילה, דלת אחת נסגרת, דלת אחת נפתחת. במקום היה נציג של חברת אלקטרה שהתלהב בטירוף והחתים אותם על חוזה ההקלטות. וזה מה אומר, לפעמים המצב נראה קשה וסופני, אבל דלת אחרת נפתחת לעתיד טוב יותר. וככה אנחנו צריכים להסתכל גם על המצב שלנו. זה נראה סופני, זה נראה קשה, זה בידינו לעשות את זה ערכי יותר.